אנחנו בשיעור החמישי. היום אנחנו הולכים ללמוד על ספירת הנצח. למעשה, עד עכשיו דיברנו על החסד, גבורה, תפארת, שהן שלוש ספירות יותר עליונות. מצד האיברים בגוף זה שייך לבחינת יד ימין, זה כנגד החסד, לכן כל דבר טוב לעשות ביד ימין, טוב לתת צדקה ביד ימין, שאדם מחזיק אוכל לאכול, טוב לאכול עם יד ימין, וכן הלאה. והמידה השנייה נקראת גבורה, שהיא כנגד יד שמאל, והתפארת, שהיא כנגד הרחמים, היא כנגד החזה וגוף האדם. עכשיו אנחנו בעצם באים ללמוד בשלושה שיעורים הקרובים על נצח, הוד ויסוד, שהם בעצם, אם מסתכלים על המגן דוד, המגן דוד בנוי משני משולשים. משולש שהולך עם צלע כלפי מעלה, עם השפיץ שלו כלפי מעלה, ולעומת המשולש התחתון שפניו כלפי מטה. המשולש התחתון הם כנגד נצח, הוד ויסוד. שזה בעצם, מה שאנחנו הולכים לראות, שזה בעצם איפשהו כבר התחלה של הוצאה של הדברים לפועל, מתוך ההרגשות. דיברנו עד עכשיו על הרגשות הרבה, אנחנו נמשיך עדיין לדבר על ההרגשות, רק כשנגיע למלכות נדבר על עניינים של בפועל, אבל זה כבר הרגשות יותר מעשיות. אחד הדברים שאנחנו רואים, ספירת הנצח מקושרת לעניין הביטחון, הביטחון של האדם. אחד הבלבולים שיש זה בין אמונה לבין ביטחון. האמונה זה עניין מחשבתי, זה עניין השקפתי. ביטחון זה עניין מעשי. זה לא מה שאתה מדבר, זה לא מה שאתה מספר לאנשים ברחוב, זה לא מה שאתה חושב, זה איך אתה בפועל חי את החיים שלך. האם אתה חי אותם עם ביטחון או בלי ביטחון? אתה יכול להגיד לכולם שאתה מאוד בוטח בהשם, או בוטח בכוחות שלך, או כל אחד משהו בוטח, ואתה יכול לשבת בבית כנסת ולהעביר שיעורים ולקרוא בספרים ולעשות הכל, אבל כשמגיע הניסיון שלך, אתה לא מצליח לעמוד בו. למה? לא כי חסרה לך אמונה, כי חסר לך ביטחון. אנחנו נדבר על זה היום, זה יותר מתפאר, אבל זה כבר נקודה שאני רוצה שנתפוס אותה, שיש הבדל בין הדברים שנמצאים למעלה, לבין הדברים שמתחילים להתפשט למטה. עכשיו אנחנו יוצאים כאילו מהשלב של הדיבורים, באים לראות האם בפועל אתה חי את הדברים או לא חי את הדברים. זה המושג של נצח. נצח מתחיל כבר את היכולת, זה נקרא הנצח כנגד רגל ימין, ההוד כנגד רגל שמאל, והיסוד כנגד הברית. זה שלוש בחינות שכבר יוצאות החוצה. הן נקראות לבר מגופה, הן כבר הרגליים מניעות את הדברים, מוליכות את האדם מחוץ למקומו, כדי להתחיל לפעול את מה שאתה אומר, שאתה מאמין בו, מה שאתה אומר שלפיו אתה חי. אתה צריך עכשיו לראות האם הדברים האלה נמצאים באמת בחוץ. במושג של נצח, אנחנו רואים בעצם שלושה ביטויים שנמצאים שם. מצד אחד אנחנו רואים עניין של ניצחון, שזה המובן הרגיל שאנחנו רגילים לדבר בו. יש בו עניין של נצחיות, ויש בו עניין שלישי של מנצח בתזמורת, שכתוב בתהילים למנצח בנגינות, למנצח על השמינית וכן הלאה. זאת אומרת, אנחנו רואים בתוך המושג הזה נצח שלושה רובדים. רובד אחד של ניצחון, ושניים נלחמים באים ומנצחים. רובד אחד של נצח שמדבר איתנו על ההבדל בין הזמניות לבין הנצחיות, שדרך אגב, הבדל בין נצחיות לבין זמניות זה הבדל לא כמו בין אחד לבין מיליארד, אלא זה הבדל במושג אחר לגמרי. כשאני מדבר על מושג בנצח, אז אין לו שום ערך שאני יכול לבטא אותו בתוך מושג זמני, כי הוא מושג נצחי. זה לא מושג שאתה יכול לבטא אותו בתוך זמן, כי הוא מעבר לזמן. זה המושג השני שאנחנו רואים נצחי, והמושג השלישי, שזה מנצח, שמה עושה בעצם המנצח? על ידי זה שהוא בא ועושה את כל התנועות האלה שבידיים שלו, הוא מוביל, אבל מאחד את כל הנגנים יחד, כדי שתהיה הרמוניה בתוך הניגון, וביחד הניגון ישתלב לאיזשהו דבר שמגלה הרבה פרטים יחד.
ביהדות, כל מילה כזאת שאנחנו רואים בה רמזים שקשורים אחד לשני, זאת אומרת שבתוך המילה הזו יש את כל המובנים האלה. בתוך השורש של המילה, שהוא נון צדיק חטא, חייב להיות את כל הרובדים האלו, והם חייבים להשתלב אחד בשני. ונתחיל לראות לאט לאט הדברים. אז בהתחלה דיברנו על ניצחון. ניצחון יכול להיות ניצחון זמני. ורוב הניצחונות שאנחנו מנצחים בחיים הם ניצחונות זמניים. אני הולך רב עם מישהו, מתווכח עם מישהו, נלחם עם איזשהו אויב. אז היום אני מנצח, אבל מחר יכול להיות שהוא ינצח אותי. וגם אם הצלחתי ממש להביס אותו, שאין לו שום סיכוי לנצח אותי, עדיין בתוך תוכו הוא מחכה ליום שהוא יצליח להביס אותי. זאת אומרת, הניצחון לא יושב על בסיס איתן שלא יכול להתבטל אף פעם. כל הניצחון הזה מבוסס על עניין זמני. שהיום זה ככה, מחר יכול לקרות אחרת. עכשיו אנחנו רוצים לקחת את המושג של הניצחון ולעבור איתו עוד שלב יותר פנימה. אני רוצה להגיע למושג של ניצחון בנצח. לא רק ניצחון שיהיה ניצחון זמני. והשאלה איך אני מייצר את המעבר הזה מהניצחון הזמני אל הניצחון של הנצח. אל הניצחון שיהיה ניצחון לא זמני. נצח, זה עניין נצחי. איך? על ידי הניצוח שזה הדבר השלישי, כן. זאת אומרת, כן, היא אומרת נכון, על ידי הניצוח שזה הדבר השלישי, שבעצם בא ואומר, כשאני נלחם איתך, אנחנו היום כבר מדברים על זה גם בעולם עסקים, אנשים אומרים ווין ווין, צריך ששנינו ננצח. אבל פה אנחנו עדיין עושים את זה לא מתוך אמונה אמיתית, שאנחנו רוצים שגם השני ירוויח, אלא מתוך, כי ככה עושים את העסק, אחרי זה פעם באו לבוא לקנות אצלי וכו'. אבל אנחנו צריכים להגיע למציאות שאני מבין שלמעשה כל מה שמפריד בינינו זה רק איזושהי צורה לא נכונה. וברגע שאותה צורה תתבטל, כל המציאות תתגלה כמציאות מאוחדת. למה הכוונה? אנחנו יודעים שבפיזיקה יש חוק שנקרא חוק שימור האנרגיה. מה אומר חוק שימור האנרגיה? לקחת עכשיו עץ ופירקת את הספסל הזה, לכאורה, ושרפת אפילו את העץ הזה. העץ הזה עכשיו נשרף. לכאורה, כילית חומר מהעולם. היה חומר של עץ בעולם, עכשיו הוא לא נמצא, הנה, אתה מסתכל עליו, יש גחלים ברצפה. באים הפיזיקאים ואומרים לנו, יש חוק שימור האנרגיה. מה הכוונה חוק שימור האנרגיה? אותה אנרגיה שהייתה, היא נשמרת, והיא תתגלה בעולם בצורה אחרת. זאת אומרת, כל המציאות שלנו היא מציאות של פושט צורה ולובש צורה. ואין כילוי באנרגיה עצמה, אלא כל הכילויים הם רק בצורות ולא באנרגיה עצמה. זאת אומרת שהאנרגיה היא נצחית. עכשיו מה הטעות שלנו בשלב הראשון? כשאנחנו באים לעשות ניצחון, והניצחון שלנו קורה כניצחון זמני, אנחנו חושבים שאני יכול לחלות את האנרגיה, שאני יכול לחלות את עצם מציאות האדם הזה, שאני יכול לחלות את עצם הנשמה של האדם הזה, אבל את נשמת האדם אני לא יכול לחלות. אני יכול לחלות את גופו, אבל אני לא יכול לחלות את נשמת האדם. למה הדבר דומה? כמו שאומרים, כשאתה הורג אחד מהמחבלים האלה שיש לנו, הרבה, אז מה קורה? מה אומרים האלה שהם נגד זה? אומרים, אתה הורג אחד, קם מישהו אחר. זאת אומרת, מה הם בעצם אומרים? הם מתכוונים למשהו אחר, אבל אנחנו ככה נשתמש במה שהם אומרים. הם בעצם אומרים, תשמע, זה לא עוזר לך. למה? כי לא כילית את האנרגיה. את האנרגיה של האויב לא כילית. הוא עדיין רוצה להרוג אותך, הוא עדיין רוצה לתקוף אותך. אז הצורה הזאת של, אני יודע, ערפאת הלכה, באה אחר כך אחמד יאסין, אני יודע, כל האלה שלהם, כל יום קם מישהו אחר. למה? כי האנרגיה לא התקלטה. התקלטה הצורה. אותה צורה של איך שהיא התלבשה בעולם, נגמרה. ניצחת במלחמה הזאת. את הצורה הזאת הפסדת בעולם. אבל את אותה אנרגיה לא הצלחת לחלות. למה? כי היא קיימת. מתי היא תפסיק להתקיים? כשנצליח לחבר את הכוחות האלו יחד. עכשיו יש דברים בעולם שהם כמובן קשים מאוד לעשות בהם ניצחון אמיתי, כי קשה לנו להתחבר אליהם. קשה לי לבוא ולהתחבר לכל מיני דברים בעולם
שהמציאות מראה לי אותם הפוכה לגמרי מהמציאות שבה אני נמצא. במיוחד שהצורה שבה הדברים נתגלים, זו צורה כזאת שבאים ואומרים לי, תשמע, אני לא רוצה אותך בעולם. אז קשה לבוא ולהתחבר איתם. אבל מצד שני, בתוך תוכנו, אנחנו חייבים להבין שעד שאני לא מצליח להתחבר לנקודה הנצחית, שנמצאת גם אצל הצד השני, כי גם אצלו יש משהו נצחי. אין משהו לא נצחי בעולם. הדבר היחידי שלא נצחי בעולם זה הצורות שבהם אנחנו מתלבשים ופושטים. הצורות מתחלפות כל הזמן. אבל הנשמות, החיות האלוקית, האנרגיה שנמצאת בעולם היא נצחית, היא קבועה. והיא רק מתחלפת בהתלבשויות שלה. לכן, יש סיפור בגמרא על רבי מאיר. רבי מאיר היה אחד התנאים הגדולים, והיה לו בשכונה כמה כאלה שהציקו לו. יום אחד הוא בא הביתה, והחליט שהוא הולך להתפלל עליהם, שהם ימותו מהעולם. ראתה אותו אשתו, קראו לה ברוריה. ברוריה הייתה ביתו של רבי יוסי הגלילי, אחד מגדולי עם ישראל. היא אישה מאוד מפורסמת, מדובר עליה הרבה בגמרא. ואמרה לו, מאיר, מה אתה עושה? כתוב, יתמו חטאים מן הארץ, ולא יתמו חוטאים. אתה צריך להתפלל, לא שהחוטא יעלה מן הארץ, אלא שהחטא שלו יעלה מהארץ. ברגע שהחטא שלו יעלה מן הארץ, אז רשעים עוד אינם. לא יהיה רשעים יותר בעולם. זאת אומרת, ברגע שהלבוש הזה של החטא יעלה מהעולם, זה יהיה ניצחון אמיתי. אם אתה תנצח אותם, על ידי זה שתעלים אותם, כן, מה עושים בעולם התחתון? מישהו מפריע להם, או סטלין, מה סטלין אמר? יש בן אדם, יש בעיה. אין בן אדם, אין בעיה. זה ככה סוגר את הבעיות, כן? נכון הרי. ככה הם היו אומרים, ככה הם היו אומרים. זה היה אצלהם בקג"ב, ככה היו משתמשים. יש בן אדם, יש בעיה, אין בן אדם, אין בעיה. אבל זה לא פתרון. בסופו של דבר, מפילים משטרים כאלו. למה? כי אתה לא באת לתוך המצוקה של הבן אדם, לא ראית מה חסר לו. ובעצם לא פתרת את עצם הבעיה. אנחנו, כדי לפתור את עצם הבעיה, אנחנו רוצים שהחטאים יתמו מן הארץ ולא החוטאים. ברגע שאתה רוצה שהחוטא כביכול ילך מהארץ, אז מה אתה עושה? כל הניצחון שלך בנוי על נקודת זמניות. ברגע שהניצחון שלך בנוי על נקודת זמניות, מיד אחר כך יקום לבוש אחר שיבוא נגדך. כי לא פתרת את הבעיה. כמו למשל, דיברנו על זה כבר פעם, אדם למשל נשוי, יש לו בעיות מסוימות עם אשתו, הוא מחליט שהוא הולך ומתגרש. מתחתן פעם שנייה, מה קורה? אותם בעיות, ב-80-90% מהמקרים, אותם בעיות שהיו שם, צצות מחדש. למה? מה קרה? כי לא תיקנת את הדבר בתוך הנפש שלך. ברגע שלא תיקנת את הדבר בתוך הנפש שלך, אתה לא יכול לנצח. הניצחון יכול לבוא רק על ידי שיתמו חטאים מן הארץ. על ידי שאדם יזכך את המידות שלו, אז מבחוץ הוא יוכל לראות לאט לאט את אותו ניצחון, הולך ומתרקם גם מולו. זאת אומרת, אנחנו רואים שיש לנו במציאות ניצחונות זמניים, ורוב הניצחונות שאנחנו מכירים, זה הניצחונות שאנחנו תופסים אותם. אנחנו עושים עסקים, מתווכחים עם הילד, עם האישה, כל אחד עם מישהו מתווכח, עם השכן, עם השכנה. יש כל מיני ניצחונות בבתי משפט, יש מלא תיקים, מלא זמן אפילו לשפוט את האנשים, מרוב שיש פה ככה בתיקים. אדם מנצח, אבל כל הניצחון הזה הוא זמני. למה? כי לא תיקנת את מהות הדבר. מה נקרא לתקן את מהות הדבר? להתאחד עם הכוח שעומד מולך. ברגע שאתה מתאחד עם הכוח שעומד מולך, אז זכית לנצח באמת. זאת אומרת, מה זה נצח אמיתי? שאתה מגלה גם את הנצחיות שנמצאת בצד שמולך. שאתה לא חושב לעצמך, אני נצחי, אבל הוא בר כליון. הרווח שלי צריך להיות נצחי, אבל הרווח שלו, זה לא כל כך עקרוני פה בעסקה. אז מה קורה? אז היום אתה מנצח, מחר הוא מנצח. היום אתה למעלה, מחר הוא למעלה. למה? כי כל הניצחון, כל המלחמה, בנויה על עניין זמני. היא לא בנויה על דבר נצחי. לפעמים אפשר לגלות את הדבר הזה,
לפעמים אי אפשר, אנחנו חייבים להסתפק בניצחונות הזמנים. אבל בתוך המשפחות, בתוך הבתים שלנו, אנחנו חייבים להתעלות לתוך המקום הזה של הניצחון הנצחי, ולא לניצחון הזמני. עכשיו תשימו לב, תמיד כשבאים ומדברים על הדברים האלו, מה קורה בתוך הראש? בא היצר, ובעצם לוקח את האדם לדוגמאות הקיצוניות. בשביל מה? כדי להראות לו שזה בלתי אפשרי. אנחנו עכשיו בודקים את התיאוריה. האם בתיאוריה הדבר נכון או לא נכון? אחרי שבדקנו את התיאוריה מתחילים להשתית בהתחלה במקומות הקלים. המקומות הקלים, ברור לנו שאנחנו חס ושלום לא רוצים שיהיה קיליון למישהו מהמשפחה שלנו, או אפילו לאחד מהטבעים שיש למישהו במשפחה. כי ברור לנו שכל טבע כזה שמתגלה, זה דבר נצחי ומהותי שצריך לבוא ולהתגלות בעולם. יכול להיות שציפה צריך לסטט אותו לכיוון הזה, יכול להיות שצריך להשתמש בו כאן ולא כאן, אבל הדבר הזה חייב להישאר. אבל כשאנחנו באים מול כוחות אחרים מבחוץ, שם אנחנו מניחים את זה כרגע. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על פרקטיקה, אנחנו רוצים את הניצחונות הנצחיים לנצח בתוך אזורי העבודה שלנו. מה זה אזורי העבודה שלנו? בתוך המשפחה, בתוך מקום העבודה, בתוך השכונה. עם האנשים האלה אני רוצה להגיע לנצח האמיתי. מהו הנצח האמיתי? ששנינו בני נצח. לא אחד הוא בן נצח ואחד הוא בר קיליון. ואם הוא לא היה בעולם, הוא מיותר בעולם, כן? איך אומרים? זה הבן אדם הזה מיותר בעולם. אז אולי על אנשים מסוימים עדיין אפשר להגיד ככה, אבל להגיד על אנשים שנמצאים סביבנו כזה דבר, אסור לנו להגיד. וכדי לא להגיד, אני חייב להעלות את נקודת הנצחיות שלהם, ולגלות אותה בעולם. כמו שאני מגלה את נקודת הנצחיות שלי, ככה אני בא ומגלה את אותה נקודת נצחיות שנמצאת גם מולי. איך אני מגלה את נקודת הנצחיות? ועכשיו אנחנו עוברים שלב. שמה? נכון. כן. כן. את נקודת הקשר. זה בתפארת. נצח עושה משהו אחר. בואו נראה עכשיו מה הנצח עושה. הנצח אומר ככה. ועכשיו אנחנו עוברים לדבר על עוד עניין. שדיברנו עליו קצת בתחילת השיעור, עכשיו נרחיב עליו יותר. הנצח, ספירת הנצח כתוב בספרים, קשורה למידת הביטחון שבאדם. קשורה למידת הביטחון שבאדם. מתי האדם יכול להיות בטוח במשהו? כשברור לו שהדבר הזה לא זמני. ככל שברור לו שהדבר אינו זמני, ככה מידת הביטחון שלו בדבר הרבה יותר גדולה. כשבאים ומציעים לאדם עבודה, אז רמת העבודה, אחד המדדים שלה, זה כמה קביעות יש בה. האם היא עבודה זמנית או עבודה קבועה. ככל שזו עבודה יותר קבועה, היא נחשבת מצד המדדים של העבודה כעבודה יותר טובה. ככל שזו עבודה יותר זמנית, אז המדד שלה מצד רמת העבודה יותר נמוך. למה? כי אין בביטחון. מה הכוונה אין בביטחון? היא יכולה להיפסק עוד חצי שנה, והיא יכולה גם להיפסק מחר. אין לי ברמת ביטחון. מה מפריע לרמת הביטחון? הזמניות שלה. זאת אומרת, רגע, נכון, שנייה אחת, זה רק משל כדי להבין את הנקודה. זאת אומרת, ככל שהדבר שבו אני רוצה לבטוח הוא עניין זמני, ככה הביטחון שלי בו הוא נמוך. ככל שהדבר שאני רוצה לבטוח בו הוא עניין נצחי, ככה הביטחון שלי בו הרבה יותר גדול. בא שמואל הנביא, כותב, נצח ישראל לא ישקר. מה הכוונה נצח ישראל לא ישקר? בעצם אומר, הנצח, הנצחיות של עם ישראל אף פעם לא תיפסק. דיברנו על זה בפסח, שהרב קוק כותב על עם ישראל, אומר, אם הייתי רוצה לבוא ולקטלג את עם ישראל, איזה קטלוג הייתי נותן להם? הוא אומר, הקטלוג הכי חזק שאפשר להגיד על עם ישראל הוא עם הנצח. למה? כי כל עם אחר שהיה עובר את כל מה שאנחנו עברנו בתוך הגלויות, אין שום סיכוי שהיה ממשיך לשרוד, בטח לא ברמה האינטלקטואלית וברמה הפנימית שבה אנחנו נמצאים, בכל הגלויות שהיינו בהן. לא הייתה מציאות כזאת. למה?
כי בתוך עם ישראל יש נקודה של נצח שלא מתבטאת. מה זה הנקודה של הנצח הזו? זה אומר שגם שבאים לשעבד אותך, מבפנים יש משהו שאומר לך, אני שייך למשהו אחר. משהו בתוך האדם אומר לו, אני שייך לנקודה אחרת. איך האדם יכול לפתח את הנקודה הזו? ככל שהוא תופס את עצמו כנצחי יותר, ככה מידת הביטחון שלו יותר חזקה. ככל שהוא תופס את עצמו כדבר זמני יותר, ככה מידת הביטחון שלו נמוכה. למה הכוונה? יש שחקנים, זמרים, הם באים להופיע, לפי מה נקבעת אצלהם, הייתה הופעה טובה או לא, כמה כפיים אחו להם בסוף, ומה כתבו עליהם בביקורת. אחרי כמה זמן, בדרך כלל, אנשים רוצים דברים חדשים, אז אותו אומן, הוא בעצם נחשב כבר לא משהו חדש. עכשיו מה קורה לאותם אנשים? הרבה פעמים, כמו שראינו אצל דודו טופז, אצל עוד הרבה אחרים, מתחילים להיכנס לדיכאון. מאיפה מגיע הדיכאון? הרי זה אנשים כשהיינו מסתכלים עליהם, כשהם היו כוכבים, הם היו נראים לנו אנשים מאוד בטוחים בעצמם. אבל בעצם במה הם היו בטוחים? במחיאות כפיים שהם קיבלו מבחוץ. זאת אומרת, מה נתן להם את נקודת הביטחון? זה לא ביטחון שנבע מבפנים החוצה, אלא זה ביטחון שנבע מבחוץ לבפנים. זאת אומרת, על ידי זה שהריעו להם מבחוץ, אז הם התחילו לפתוח בעצמם. וזה שונה לגמרי ממצב שאדם בטוח בעצמו, בטוח בנקודה האמיתית שיש לו, בנקודה הנצחית שיש לו, וממנה הוא יוצא החוצה. כשהוא מקבל פידבק מבחוץ, זה לא הדבר שבונה אותו, אלא זה הדבר שטיפה נותן לו איזשהו ליטוף, ולא יותר מזה. אבל עצם המציאות שלו נמצאת כי הוא דבר נצחי. וגם אם הוא יישב במערה, ויכתוב לעצמו שירים, ואף אחד לא ישמע אותם, אבל הוא ישמח מהשירים שהוא כותב, זה מספיק לו. למה? כי הוא לא צריך שמבחוץ יגידו לו שזה יפה. זה יפה בעיניו. עכשיו תראו כמה ביטחון שלנו בנוי על מה שאנשים אחרים אומרים. אנחנו כל הזמן עסוקים במה אנשים אחרים יגידו על מה שאני לובש, על הרכב שאיתו אני נוסע, על הבית שבו אני גר, על האישה שאיתה אני אתחתן, על הילדים שלי מה יגיד, וכן הלאה. אנחנו כל הזמן עסוקים, זאת אומרת כל השפיטה שלנו היא לא מבפנים החוצה, אלא מבחוץ לבפנים. עד כדי כך שבאים הפסיכולוגים ואומרים מי זה האני, יש כל מיני משפטים, אחד המשפטים שאומרים, אני, זה לא מי שאני חושב שזה אני, זה לא מי שאתם חושבים שזה אני, זה מה שאני חושב שאתם חושבים שזה אני. וזה משפט כל כך מצד אחד חכם מאוד, אמיתי מאוד, ככה אנחנו חיים, אבל מצד שני הוא מראה באיזה מסכנות אנחנו נמצאים. זאת אומרת, מה בעצם המשפט הזה אומר? הוא אומר, אם אני בא עכשיו למקום, במקום הזה אני חושבים שאני עצבני, אז מטבע הדברים זה מה שאני אגלה שם, ואנחנו רואים את זה. אתה בא למקומות שחושבים עליך משהו שאתה חושב, כן, כל הזמן צריך להוסיף את זה, שאתה חושב שחושבים עליך ככה, מיד אתה מתנהג לפי הדבר הזה. אלא אם כן, אתה משתמש במידת הנצח. כשאתה משתמש במידת הנצח, אתה בא, אתה אומר, אני חושב שהם חושבים עליי ככה. אבל אני יודע, בנצחיות שלי, בביטחון הפנימי, ולא בביטחון החיצוני, שאני משהו אחר. יכול להיות שפעם התנהגתי ככה, ולכן אני חושב שהם חושבים שאני כזה. אבל אני יודע שאני לא כזה. ועכשיו אני אגלה את האני האמיתי שלי. עכשיו אני אבוא ואגלה את המציאות האמיתית שלי, לא את המציאות שאני חושב שהם חושבים עליי. אבל מתי אדם יכול לעשות את זה? כשיש לו אני פנימי, כשיש לו נקודה מבפנים חזקה, ברורה, שיש לו ביטחון עצמי במי שהוא, אז הוא יכול לבוא ולגלות את עצמו מלמטה. מי שחזק במידת הנצח, הרבה פעמים משחקים בכדורגל, משחקים כדורגל בשכונה, כדורסל, כל אחד, יש אנשים שאוהבים להיות בקבוצה החזקה. ויש את אלה שדווקא אוהבים להיות בקבוצה החלשה ולנצח. לבוא דווקא מלמטה, לנצח דווקא מלמטה. מי יכול לנצח מלמטה? מי שיש לו ביטחון פנימי במשהו. מי שיש לו ביטחון פנימי במשהו, הוא יכול לנצח בכל המצבים כולם.
ברגע שאין את הנקודה הנצחית הזאת, לאט לאט מתחילים להיכשל. והכישלונות האלה באים בגלל שלא מאמינים בנקודת הנצחיות. עכשיו תראו, אני מסביר כל השיעור. אני מסביר כל השיעור. לאט לאט, בוא נראה, אם ה9:30 לא תבין, תגיד לי, אני אשב איתך עוד קצת ונסביר. נקודת הנצחיות, למשל, אנחנו מדברים על מדינת ישראל. כשקמה מדינת ישראל, אנחנו באנו מתוך איזושהי נקודת גלות, מתוך אמונה בנקודת הנצחיות שלנו. מסרנו את עצמנו כדי להקים את המדינה הזאת. ולכן היו הרבה הצלחות. היום נקודת הנצחיות הזאת טיפה ירדה. טיפה אנחנו יורדים בה, ולכן אנחנו לאט לאט מתחילים לראות כישלונות. למה? כי אנחנו לא מאמינים בנקודת הנצחיות שלנו. ברגע שאדם מפספס את נקודת הנצחיות שלו, מיד מבחוץ באים וכובשים, באים ומנצחים אותו. למה? כי נקודת הנצח לא מגולה. כשיושבים לשבת במשא ומתן, יושבים שניים במשא ומתן, יש אנשים שאתה רואה שהם רוצים את העסקה. ואתה יודע, ברור לך שהם רוצים לעשות את העסק הזה, וכן הלאה. והם יכולים להתעקש איתך לפעמים על סעיף אחד בחוזה, וממש להראות לך שהם עכשיו קמים והולכים. והם קמים מהכיסא והולכים באיזשהו ביטחון, ואתה לא מבין מה, יכול להיות שבאמת בגלל הסעיף הזה הוא מפוצץ את הכל בגלל הדבר הזה. מאיפה זה בא? מתוך ביטחון שמה שמגיע לא יגיע. וברגע שאדם יש לו את הנקודה הבטוחה הזאת, בתוך הנקודת הנצח, הוא יכול להצליח בכל דבר. אבל מה? אנחנו צריכים להשתמש במידה הזאת במקומות הנכונים. כי אם אני משתמש בה במקום לא נכון, ואני בא והופך להיות כובש, אז לא עשיתי שום דבר. אני צריך מצד אחד להאיר את נקודת הנצח שבי. אבל כשאני נפגש עם מישהו, החוכמה היא לא לנצח אותו. לנצח זה קל מאוד. הרבה פעמים שיושבים בשיעורים, אנשים שואלים שאלות. שואלים כך, אחרת. לנצח זה לא בעיה. זה תלוי למי יש יותר שכל, ולמי יש יותר דמגוגיה, ויותר ביטחון עצמי יכול לנצח, זה לא בעיה. השאלה, לא אם ניצחתי או לא, כאילו אם אני עכשיו הצלחתי לענות את התשובה הנכונה, או שהוא שאל את השאלה היותר חזקה. השאלה אם הצלחנו ביחד לגלות את אותה נקודת נצח אצלי ואצלו. כי זה ביחד, זה צריך להתחבר. זה לא דבר שבאנו עכשיו כאילו לראות עכשיו מי יותר חזק. יש סוג של לימוד כזה, באים עכשיו, הוא שואל ככה, הוא עונה לו ככה, והם מתנצחים. אבל זה לא העניין. יכול להיות שעכשיו הצלחת לכבוש אותו. אבל האם הערת אצלו את נקודת הנצח? אם אותה נקודת נצח לא התעוררה אצלו, זה לא עוזר כלום כל התשובות בשכל. למה? כי הוא לא גילה את הנקודה הפנימית שלו, את הנקודה האמיתית שלו. וברגע שאותה נקודה הפנימית שלו לא התגלתה, לא עשית שום דבר. עשית ניצחון זמני, סליחה, לא שום דבר, עשית ניצחון זמני. אבל מה קורה מיד אחר כך? 7 יפול צדיק וקם. הוא נופל וקם, נופל וקם, נופל וקם. מתי מפסיקים לקום? כשזוכים להגיע לנקודת 8. 8 זה הנקודה שנמצאת מעבר לעולם הזה. כל העולם הזה הוא בבחינת 7. כשזוכים לגלות את נקודת 8, שהוא הדבר היותר פנימי, היותר עמוק, אז זוכים להפסיק את הנפילות. לכן צריכים לבוא לתוך מידה בתוך הנפש, שאני לא צריך מבחוץ שיגידו לי אם אני ככה או אחרת, אלא אני מגלה את עצמי, מתוך עצמי. ואני יודע שהשיר הזה יפה, אני יודע שהשיעור הזה יפה, אני יודע שהמהלך הזה יפה, אני לא צריך שמבחוץ יגידו לי. תחשבו, אם רבי שמעון בר יוחאי, היה צריך שאנחנו נעשה לו ביקורת ספרים על הספר שלו, על הזוהר. מה היינו אומרים? כתוב בשפה לא מובנת, מדבר על כל מיני דברים בכלל שלא קשורים לעולם הזה, עדיף שיגנוז את הספר, זה מה שהיינו אומרים לו. עכשיו אם הוא היה מקשיב לנו מה היה קורה, אותו ספר היה גנוז, או כל מיני ניגונים שאנחנו מכירים, יש ניגונים עתיקים מאוד, שממשיכים לשיר אותם עד היום. ותחשבו שאותו אחד שכתב את הניגון, עכשיו הוא לא היה בטוח בעצמו, והיה מוציא את הניגון, אלא היה צריך שיגידו לו אם זה יפה או לא יפה. אז מה היה קורה? יכול להיות שמישהו זה לא היה מצא חן בעיניו, ואנחנו רואים, אנחנו שומעים ניגונים, לפעמים לא מוצאים חן בעיני בן אדם אחד או אחר. הוא היה גונז אותו, העולם היה מפסיק את הדבר הזה. כל דבר שיש בעולם צריך להתגלות.
אדם צריך לברוא מתוך עצמו, לא מבחוץ. וזה נקודה שתפור אנחנו חייבים לתפוס אותה, כי החיצוניות לא תופסת אותנו. ברגע שמישהו מבחוץ עושה לי פתאום עקום על הדבר שיש לי, אני מיד מבפנים, משהו אצלי נחמד, וצריך לי להילחם בדבר הזה. אבל אני נלחם לא בו, אלא כדי לראות את נקודת הנצח שבי. וככל שנקודת הנצח שבתוך האדם יותר בהירה, יותר ברורה, ככה מבחוץ לא יכולים לפגוע בו. ככל שהנקודה הזו פחות חזקה, פחות ברורה, פחות בהירה, פחות גלויה אצל האדם, יותר נעלמת, ככה כל רוח שבא מבחוץ, תראו ילדים קטנים, אתה הולך איתם לחנות, קונה להם, השבוע הייתי עם אחת הילדות שלנו, קנינו לה משקפיים. הסתכלה במראה כמה וכמה פעמים, לא רואה כל כך טוב, צילמנו אותה, ראתה איך זה נראה, יפה, שמחה. באה הביתה, קיבלנו אחרי כמה ימים את המשקפיים, לבשה אותם, הלכה עם זה לבני עקיבא, חזרה בערב שבת, זהו, לא רוצה אותו, לבשה את המשקפיים הישנות. מה קרה? אמרו לה שזה נראה כמו משקפי פלזמה. זהו. לא, אבל את ראית, אמרתי לה, היינו איתך בחנות, את ראית שזה יפה. ואמא אומרת שלך שזה יפה, וכולם אומרים לך, אנחנו אומרים לך שזה יפה. לא, אמרו לי שזה לא יפה, זהו. מה קרה עכשיו? בא משהו מבחוץ, הוא קובע להם זה יפה, אבל מה עם מה שאת מרגישה? עכשיו, אצל ילדים זה טבעי, כי הוא בונה את הנפש שלו. אבל אנחנו, אסור לנו להישאר בבחינת ילדים. אנחנו חייבים לגדול, ובמיוחד בעניינים הפנימיים. במיוחד בענייני הנפש. כל אחד מאיתנו, יש לו אוצר שנמצא בתוכו שצריך להתגלות. ואם אנחנו נהיה קשובים כל הזמן למה שאומרים לנו מבחוץ, הדבר הזה לא יתגלה אצלנו. אנחנו חייבים לבוא מבפנים החוצה. ברגע שתופסים את המהלך הזה, זה מהלך שמשנה את נקודת החיים. לכן העניין הזה של הביטחון הפנימי, של הביטחון העצמי של הנצח, הוא כבר תחילת ההליכה. זה כבר לא עניינים של הרגשות, או כל מיני מציאות כאלה. זה איך אני חי את החיים שלי. האם אני חי את החיים שלי לפי מה שאומרים עליי מבחוץ, או שאני יוצא עם הנקודה שלי מבפנים החוצה. יש סיפור, היה זוג אחד שהתחתנו והיה להם רק חמור אחד. אמר החתן, ביום של החתונה, אני הולך עם הכלה, לא יפה שאני על החמור והיא תלך ברגל. אני אשים אותה על החמור ואני אלך לידה. הסתובבו ככה ברחבי הכפר, ראו אותם כולם, אמרו, תראו מה זה, איך הוא נפל לבן אדם הזה. על היום הראשון, תראה איך היא מסנג'רת אותו. נותנת לו לסחוב אותה ככה על החמור, במקום שהוא יהיה על החמור. הוא אמר, וואלה, צודקים. הוריד אותה, עלו על החמור. הלכו ברחבי הכפר, אמרו להם אנשים, תראו, הבן אדם הזה אין לו בושה. על היום הראשון, הוא משתמש באשתו כמו משרתת. מה צודקים? ירדו שניהם, הלכו ליד החמור. הסתובבו בכפר, אמרו עליהם, תראו איזה אנשים מפגרים. יש להם חמור והולכים ברגל. ההמשך הוא שהם שמו את החמור על הגב, כן? זה הסוף של הסיפור. זה בסוף מה שקורה למי שכל הזמן עסוק במה שקורה מבחוץ. האדם צריך מבפנים לצאת החוצה. חייבים להעיר את הנקודה הזאת. זו נקודה שלא מספיק טוב. אנחנו רוצים ביטחון עצמי, אנחנו רוצים את כל הדברים האלה, אבל כל הזמן אנחנו שואפים שזה יבוא אלינו מבחוץ. ברגע שאמרו לנו מילה טובה מבחוץ, זה מרגיע אותנו. אמרו לנו מילה לא טובה, אנחנו נכנסים מיד לאיזשהו סטרס, לאיזשהו לחץ. אבל חייבים לבוא מבפנים. אני בטוח בעצמי שאני יפה, אני בטוח בעצמי שאני יודע לעשות את הדבר הזה, ומפה אני הולך החוצה. מה שאומרים ומה שלא אומרים, זה העניין בשביל עצמם. לא בשבילי, זה לא קשור אליי. אני בונה את עצמי מבפנים החוצה. לילד לא בונים מהר. לילד לא בונים מהר. בונים לאט לאט. ילד, אני ארחיב עוד קצת. אני פה עכשיו מדבר על נקודה קיצונית. הנקודה הקיצונית שאני נבנה מבפנים החוצה. ובן אדם שיחיה רק עם מבפנים החוצה, הוא יכול גם חס ושלום להיות בן אדם משוגע. הוא יכול גם להגיד, אני מבפנים המשיח. תלכו לכל מיני בתי חולים של חולי נפש. יש שם כל מיני כאלה שהם בטוחים שהם המשיח, והם בטוחים שהם רבי שמעון בר יוחאי, ועוד כל מיני דברים. יש שם כל אחד יש לו את ההתגלויות שלו.
אז האדם כן חייב להיות קשוב לסביבה, אבל קשוב לסביבה כמשפץ טיפה, נותנת איזונים, ולא כקשוב לסביבה כבונה אישיות. אנחנו כרגע מדברים, אני בכוונה בשיעור, אנחנו לוקחים את זה כאילו לנקודה קיצונית, תסתכל רק מה שקורה אצלך בפנים, וכביכול אל תקשיב בכלל למה שקורה בחוץ. אבל צריך להקשיב למה שקורה בחוץ. אבל רק כטיפה מבסטת את הדברים, טיפה מאזנת אותך, טיפה מכוונת את הנקודות, טיפה עושה לך פה קצת שפכת אש, סוגרת לך פה איזשהו חור קטן, זהו. אבל האישיות שלך נבנית מבפנים החוצה. אצל הילדים, בגלל שהאישיות שלהם עוד לא בנויה, אז הם צריכים לקבל הרבה דברים מבחוץ, וזה בסדר וזה לגיטימי. אבל כשילד מגיע לגיל, שעובר את גיל ההתבגרות, כל אחד עובר את גיל ההתבגרות, במיוחד בדור שלנו בגיל אחר לגמרי, כשבן אדם עובר את גיל ההתבגרות, והוא ממשיך לחיות במציאות כזו, אז מתחילה עוד בעיה. אבל ברגע שבן אדם הוא בתוך גיל ההתבגרות, זה חלק מהבנייה, שאני מקשיב למה שאנשים אומרים, ולאט לאט אני בונה, אבל בסופו של דבר, הנפש שלי צריכה להתגלות. כן. כן. אחרי זה, מי שירצה להישאר איתך, הוא יגיד לך, אבל אני מתאר לעצמי שאני מאמין שלכל בן אדם יש. ככה אני גם מגדל את הילדים שלי, וככה אני מגדל גם את התלמידים שלומדים אצלי. בן אדם צריך להאמין שיש בו נקודה אמיתית. כן, אני אסביר תכף. מה אתה אומר, ארי? כן. יש בכל אחד נקודה הוא אמר שאדם הוא בר כליה. אנחנו מאמינים שאדם הוא נצחי. ובכל ההתלבשויות שיהיו לאדם, מה שאמרנו מקודם, חוק שימור האנרגיה, בחוכמת הקבלה נקרא גלגול נשמות. אנחנו לא ניכנס לכל העניין הזה עכשיו, כי זה מושג ארוך בפני עצמו, אבל הנשמות רק לובשות, כל הגופים שאנחנו לובשים, זה לבישת צורה ופשיטת צורה. אבל הנשמה, טבע הנשמה, נשארת אותו דבר כל הגלגולים שלה. האדם מרגיש שהוא בן 50-60, ואדם יכול להיות גם בן 5,000 שנה, ובכל הגלגולים שהוא היה, יש נקודה נצחית שצריכה לבוא ולהתגלות. וכל פעם אני לובש צורה ופושט צורה. פעם אני צריך לגלות את זה בתור חייל בצבא, ופעם בתור אבא בבית, ובכל המקומות כולם יש נקודה מסוימת שתלך ותחזור על עצמה, והיא מתבקשת ממני להפוך מפוטנציאל, מדבר שנמצא בהיעלם, להביא את הנקודה הזו אל מציאות, אל גילוי, למציאות שהדבר הזה נמצא, והדבר יחזור על עצמו בכל התהליכים שנעבור. יש איזשהו מאמר של הרבי מלובביץ', שאמרנו את זה פה פעם, אבל נגיד את זה עוד פעם, הוא מדבר על יוסף הצדיק. הוא אומר, יוסף הצדיק עבר הרבה תהליכים בתוך החיים שלו. בהתחלה הוא היה הבן המפונק של אבא, אחר כך האחים התעצבנו עליו, מכרו אותו לעבד לשר הטבחים, הצליח מאוד שמה, קרה כל הסיפור עם אשתו, וזרקו אותו לבור שוב פעם לבית הכלא. זורקים אותו לבור לבית הכלא, אחרי זה משם הוא יוצא, נהיה משנה לפרעה מלך מצרים. אומר הרבי מלובביץ', אם אני אסתכל על כל התהליכים שעברו על יוסף, יש תהליך אחד שחוזר בכל התחנות כולן, למרות שזה תחנות שונות לגמרי, פעם הוא מלך ופעם הוא אסיר. פעם הוא הבן המפונק, ופעם הוא עבד אצל שר הטבחים. זה כל דבר זה מהלך שונה לגמרי. אבל יש דבר אחד שכל הזמן חזר על עצמו. מה חזר על עצמו כל הזמן? כל הזמן הוא היה, והיה מישהו מעליו. כשהוא היה אצל יעקב אבינו, אז הוא היה, כתוב שהוא הנהיג את בני השפחות, אבל יעקב היה מעליו. מכרו אותו לשר הטבחים, אז הוא היה מנהל את כל הבית שם. אבל מי היה מעליו? אותו פוטיפר. קרה כל מה שקרה עם אשת פוטיפר, זרקו אותו לבית הסוהר. יש את שר בית הסוהר, הוא רואה שכל מה שיוסף עושה מצליח, מינה את כל האסירים, הוא היה שולט עליהם. אבל מי היה מעליו? שר בית הסוהר. יוצא מבית הסוהר, הוא הולך למלוך במצרים. מי נמצא מעליו? פרעה מלך מצרים. זאת אומרת, הוא תמיד היה בתפקיד המשנה. בכל המקומות שהוא הסתכל, הוא תמיד היה בתפקיד המשנה. למה? כי היה לו תיקון עם העניין הזה. ולכל אחד יש נקודת תיקון בנקודה מסוימת. מה? זה מה שאומרים היום, להיות מספר 2 זה הכי קשה. זה התיקון של משנה. מי שנמצא מספר, זה נקודה קשה. אתה צריך מצד אחד להגדיל את זה שמעליך, ומצד שני לא להיות טמבל כזה. וזה נקודה קשה. זה נקודה לא פשוטה. זה מהלך בין גאווה אמיתית לבין ענווה. ולהחזיק את שניהם יחד זה מהלך מאוד קשה.
אנחנו צריכים להתבונן. נכון? נכון. אנחנו צריכים הרבה להתבונן בחיים. הקדוש ברוך הוא מרמז לנו הרבה רמזים בחיים. כשאדם מתבונן בחיים שלו, לאט לאט דברים מתגלים. עוד נקודה ועוד נקודה, ועוד לפעמים אנשים אומרים, איך אני יודע אם ללכת או לא ללכת? יש עכשיו איזשהו משהו, אני יודע לעשות את הדבר הזה, אנחנו עומדים הרבה פעמים בהתלבטויות. אבל החיים מוליכים אותנו. צריך טיפה לשבת בשקט, טיפה להירגע, ורואים איך שהחיים לוקחים את האדם למקום הנכון שלו. ואחרי שהחיים לקחו למקום הזה, אני צריך להתבונן על כל התחנות שעברנו. מה הייתה נקודת הצלחה שלי במקום הזה? מה היה נקודת הכישלון שלי? ואם אני אתבונן, לא בתוך הצורות, אלא מעבר לצורות. כי אם יוסף היה מתבונן בצורות, הוא אומר, אין קשר בחיים שלי בין דבר אחד לשני. כל החיים שלי זה, פעם אחת אני למטה, פעם למעלה. אולי היה לו שום מושג אם היה מסתכל דרך הצורות. אבל אם הוא מסתכל מעבר לצורות, יש נקודה שחוזרת על עצמה. הדברים האלה קשה לדבר אותם מספיק במילים. כי זה איזשהו דבר שאדם צריך לגלות מתוך הנפש שלו פנימה. אדם צריך להסתכל על החיים, עברנו מספיק תחנות בחיים, אנחנו לא ילדים בני 12-13, כל אחד עבר מספיק תחנות בחיים שלו כדי להתבונן בהם. יש אנשים, רואים את זה הרבה פעמים, יש להם יצר הרסני. יש אנשים כאלה. אתה רואה אותם מצליחים, ואחר כך במו ידיהם הורסים לעצמם את כל מה שהם הצליחו בו. וזה תהליך שחוזר, אבל לא שמים לב. והם מגיעים כל פעם לעלייה מאוד מאוד גדולה וטרח יורדים. והם לא שמים לב מה הורס אותם. יש נקודה, אצל כל אחד מאיתנו יש נקודה שחוזרת על עצמה. והנקודה הזאת יכולה להתגלות, היא צריכה הרבה שקט, היא צריכה לא רעש ולא צלצולים, אני מנסה למצוא מי אני ועוד, לא לעשות הרבה רעש מזה. פשוט להיות הרבה בשקט, במיוחד, בגלל שאין לנו הרבה זמן, כי אנחנו אנשים לחוצים, אנחנו נוסעים מספיק זמן במכוניות, ברוך השם יש הרבה פקקים ברחוב, לכבות את הרדיו, להיות עם עצמנו. דיברנו על זה כמה פעמים. כל אחד מאיתנו מבלה, נסיבות אני מעריך, אני לא מכיר פה את כולם, אבל חצי שעה, שעה ביום בנסיעות. שעה ביום בנסיעות, אפשר בשעה הזאת לא לחלום יותר מדי, שחס ושלום לא תקרה תאונה, אבל אדם יכול להתבונן על עצמו ולהסתכל על המהלכים שקרו לו בחיים. יותר טוב לשבת מסודר ולרשום, הרבה פעמים בכתב מתגלים כל מיני דברים שלא שמנו לב. אחר כך אני קורא את כל הדברים ברצף, אני רואה, יש פה איזשהו מהלך, יש פה איזשהו דבר שחוזר על עצמו, אבל הדברים מתגלים, כי הקדוש ברוך הוא רוצה לגלות את זה. כשאדם בא ורוצה לגלות את הנקודה הזו, היא מתגלית. ולכן האדם צריך שני דברים. מצד אחד, לראות את נקודת הנצחיות שבו. ואיך אני רואה את זה? קודם כל, על זה שיש לי ביטחון שאני נצחי. הרמח"ל אומר על הרע, הוא אומר, הרע אינו עומד לנצח, אלא להינצח. זאת אומרת, כל מציאות הרע שיש אצלנו, אצל כל אחד, יש כל מיני דברים לא טובים, הדברים האלה לא עומדים לנצח, הם הפוך, הם עומדים להינצח, אתה תנצח אותם, אתה תכבוש אותם. רק מה, אתה צריך להוציא מהם את אותה נקודת טוב שיש בה, ברגע שאותה נקודת טוב שיש בה תצא, כל הרע ייעלם. כל הרע הוא רק שומר על איזושהי נקודת טוב שנמצאת במקום הזה. ברגע שאני מוציא ממנו את אותה נקודת טוב, כל המציאות האחרת נעלמת. כתוב בזוהר, יש הרבה מקרים שהיו הולכים שמה וכתוב, נתן בו עיניו ועשה אותו גל של עצמות. זה לשון שחוזרת הרבה בזוהר. אז מפרשים, מה זה הכוונה נתן בו עיניו ועשה אותו גל של עצמות? ברגע שנתן בו עיניו וגילה את נקודת הטוב שבו, שאותה נקודת טוב מתגלה, לא צריך יותר את הרע. את כל ההתלבשות הזאת שנראית כדבר לא טוב, לא צריך אותה יותר. ברגע שאותה נקודת טוב מתגלה, לא צריך את כל מה שנמצא מעבר. הרב קוק כותב לגבי הכעס. אומר בן אדם שכועס. יש כל מיני סוגים של כעס, אבל אחד הדברים שהוא כותב על הכעס, הרבה פעמים הכעס נובע מתוך משהו פנימי שרוצה לפרוץ החוצה ואין לו מקום. עכשיו תראו כמה זה דבר עצום מה שהוא אומר. לכאורה אנחנו תמיד מה אומרים?
איך אומרים, מספרים על המרוקאים, אומרים, מה הם אומרים? אני לא עצבני, מעצבנים אותי. זאת אומרת, תמיד מה אנחנו תופסים? שמשהו מבחוץ, זה הבעיה. פה הוא בא ואומר, לא, אין פה בכלל בעיה, הפוך, יש פה משהו טוב שרוצה להתגלות, והמשהו הטוב הזה שלא מצליח להתגלות, הוא זה שמכניס אותך. עכשיו תראו, דיברנו קודם על הילדים, ילדים בגיל ההתבגרות, אתה לפעמים אומר להם מילה בניגון הלא נכון, הם מיד מתרכזים, מתפרצים עליך, מה קרה? כי הם נמצאים בשיא נקודת הגילוי, בשיא הנקודה שהם מרגישים שמשהו צריך לצאת מהם החוצה, והם לחוצים, כל דבר קטן מרטיט אותם, כל דבר שאתה אומר לנו במקום זה מפוצץ אותם. למה? לא בגלל מה שאמרת. כי הם נמצאים בתהליך של יצירה, בתהליך של גילוי, שהדבר שנמצא בהיעלם שצריך לבוא ולהתגלות החוצה. וברגע שאדם נמצא בתוך תהליך כזה, אז דברים מבחוץ מרגיזים אותו. זה כמו, אם נמשיל את זה במילים יותר פשוטות, אתה יושב מרוכז כדי להבין איזשהו משהו, ופתאום בא מישהו מתחיל לדבר איתך. לפעמים זה מרגיז מאוד, אתה נמצא באמצע חשבון. אתה מתרכז כדי לעשות את החשבון, לא במחשב, בשכל, בראש, פתאום בא מישהו מבלבל אותך. וכל החשבון מתפרק לך. זה מרגיז, למה? כי המשהו שהיה צריך להתגלות. ועכשיו בא מישהו מבחוץ והפריע לי. זאת אומרת, מה אנחנו אומרים? כשיש נקודה שרוצה להתגלות מבפנים החוצה, האדם הזה נמצא בנקודה של כעס. מה אנחנו רואים מזה? שלא המציאות מבחוץ היא זאת שעושה את הדברים. יש בתוך האדם מבנה פנימי, שהמבנה הפנימי הזה רוצה לבוא ולצאת ולהתגלות. ואנחנו צריכים לתת לו את המקום, ולתת לו את הסביבה, ולתת לו את המבנה, כדי שאותו דבר יוכל לצאת החוצה. ברגע שהדבר הזה יצא החוצה, האדם יתחיל להכיר את עצמו, מתוך עצמו, עם האיזונים שהוא מקבל מהסביבה, כי צריך איזונים מהסביבה, כמו שהיא אמרה, וזה נכון, האדם צריך איזונים מהסביבה, ככה הוא יהיה כל מיני דמיונות וכל מיני אסונות, מחלות נפש שאנחנו רואים שיש בדור הזה, לא עלינו. אז האדם צריך את האיזונים מהסביבה, אבל בעיקר אדם צריך להיבנות מתוך עצמו. מה זה אומר מתוך עצמו? מתוך השקט, לא ברעש. האדם שימצא בשקט הרבה, בתוך הרעש שאנחנו נמצאים בו, בתוך החיים היצירתיים שלנו. ואנחנו נמצאים ביום, אנחנו מייצרים הרבה, וזה טוב. אבל בתוך כל המהלך הזה של היצירה, שיהיו לנו את הזמני שקט, שיהיו לנו את הזמנים שאנחנו נמצאים עם עצמנו, שיהיו לנו את הזמנים שאני מדבר עם עצמי. שאני לא מדבר עם בן אדם הזה שהוא עכשיו רב איתי, אני עכשיו מדבר עם עצמי. האם אני התנהגתי בסדר או לא התנהגתי בסדר? לא מה שהוא אמר לי. אני עם עצמי, אני רוצה לדעת איפה אני עמדתי כאן. בלי קשר עכשיו למה שהוא יגיד ומה שאחר. איך אני התנהגתי במצב הזה? אדם רב עם אשתו, שם רב עם בעלה. חוץ ממה שמדברים בינינו. האדם צריך לדבר עם עצמו. יכול להיות לפעמים, אנחנו מתנהגים לא בסדר. ואנחנו יכולים לשכנע את הצד השני שאנחנו היינו בסדר והוא לא בסדר. זה לא בעיה. אפשר לעשות גם את זה. השאלה אחר כך שאתה יושב עם עצמך, מה אתה אומר לעצמך? האם בתוך עצמך אתה יודע את האמת או לא יודע את האמת? והנקודה הזאת היא צריכה להתבהר בתוך האדם. ברגע שאותה נקודה מתבהרת באדם, אז יש לאדם ביטחון אמיתי בחיים שלו. הביטחון חייב לנבוע מהנקודה הפנימית. ברגע שהוא נובע מבחוץ, זה עניין זמני. ואז יש תסכולים, ורואים את זה, זה אחד הדברים המופתיים שיש בדור הזה, זה שרואים את כל המפורסמים, שיש להם לכאורה הרבה ביטחון, אבל זה אנשים שהם צורכים, איך אריק איינשטיין פעם סיפר ברעיון, אמר, הייתי הולך להופעות, ואני בז'אן בכלל לא אוהב להופיע. הייתי צריך לשתות בקבוק ויסקי כדי לעלות להופיע. הם צורכים כל מיני דברים, בשביל מה? כדי להרגיש את אותו ביטחון פנימי. אבל האדם שהדבר הזה נובע מתוך עצמו פנימה, הוא לא צריך שום עזר חיצוני. האדם שהנפש שלו בא ומתגלה מבפנים, הוא לא צריך שום דבר מבחוץ שיעזור לו כדי לגלות את הנפש הזה. אז יש לנו בחיים שני רובדים. יש לאדם את התאריך שבו, את היום שבו הוא נולד, שזה בעצם הפוטנציאל שלו שצריך להתגלות החוצה. יש לנו את השם שבו אנחנו נקראים. שם האדם זה הכלים שניתן לו מלמעלה, כדי לגלות את הדברים מבפנים החוצה. בשביל זה יש לנו את השם שלנו. כל אחד יש לו שם שניתן לו מלמעלה. כתוב שההורים מקבלים התנוצצות של רוח הקודש, שם הזה נבחר ולא השם אחר, זה השם שלך,
וזה הדבר שאיתו אתה הולך ומתגלה, מבפנים החוצה. השם שלך בא לגלות את עצמך, מבפנים לבחוץ. לכן, העניין הזה, כל הכלים ניתנו לנו. אנחנו רק צריכים לקחת אותם ולהשתמש. אם אני אקח את המברק ואנסה לשבור את הקיר, אני לא אצליח. אבל אם אני משתמש בכל כלי בצורה הנכונה שלו, אני יכול לבנות את הדברים בצורה נכונה. ואני אומר עוד פעם, עיקר המפתח זה נקודת השקט, לא נקודת הרעש. לא צריכים להתייעץ עם אף אחד, לא צריכים ללכת לאף מקובל ולאף שום דבר. האדם צריך לשבת עם עצמו בשקט, לגלות את עצמו מבפנים. ברגע שהנפש מתגלה מבפנים, מתחילה להתבהר אותה נקודת נצח שקיימת בכל אחד. וזה הדבר הראשון שאיתו מתחילים, שאני יודע שיש בי משהו נצחי. אחרי שהם מבינים את הנקודה הזאת שיש בי משהו נצחי, עכשיו בונים לסביבה שאותו נצח יוכל לבוא ולהתגלות. איפה הנצח מתגלה? בתוך ההוויה של השקט. בתוך ההוויה של השקט, בלי הרעשים מסביב, אותה נקודת נצח שנמצאת בנו, תבוא ותתבהר, תבוא ותתגלה, דרך כל מיני חשבונות נפש שאדם יעשה עם עצמו, כל מיני מהלכים שאדם מתבונן על עצמו מהצד, איך התנהגתי במקום הזה, ואיך התנהגתי במקום אחר, לא מתוך הכעס והמציאות שבה אני נמצא, אלא אחרי זה, ברגוע. אני בא עכשיו, יושב עם עצמי ואומר, מה אני התנהגתי כאן? זה שהוא אמר עכשיו שאני צודק או לא צודק, זה עניין אחר. האם אני באמת הגעתי לנקודה האמיתית? דיברתי מתוך מקום אמיתי או לא דיברתי ממקום אמיתי? זאת השאלה. בפעם הבאה שהקדוש ברוך הוא ישלח לך ניסיון. את יודעת שיש לך פה בעיה במקום הזה. למשל, מסופר על הבן של בעל הסולם, שהוא היה לו תקופות ארוכות, שהיו שואלים אותו שאלות בשיעורים, והוא לא היה עונה תשובה. פעם שאלו אותו, למה הרב לא עונה? הוא אומר, אני רוצה לדעת שאני לא מחויב לענות. ברגע שאדם מרגיש שהוא חייב לענות תשובה לכל דבר, אז מה קורה? הוא ממציא תשובות. וזה לא בעיה להמציא תשובות. עכשיו אתה יושב אחרי זה בבית, צריך לעשות עצמך חשבון נפש, בסדר, עניתי לו. אז הוא חושב שידעתי את התשובה, כי סיבבתי אותו ככה, וזה לא בעיה לסובב. זה טיפה אתה אומר מילה יותר יפה פה, עוד איזשהו סיפור כאן. לפעמים אתה יכול בכלל לקחת את הבן אדם מהמקום שהוא שאל למקום אחר לגמרי, בלי שהוא שם לב, והכל בסדר. אבל אם האדם מחויב לענות תשובה, זה המצב שלו. אחר כך הוא יושב בבית ואומר, רגע, למה עשיתי את זה? כי הרגשתי מבפנים שאני חייב לענות תשובה. לכן, פעם הבאה אני לא אענה תשובה. כדי לצאת מהרצוניות הזו, שאני תמיד, בן אדם רואה, אני תמיד חייב להגיד את המילה האחרונה. אנחנו מתווכחים, יש אנשים שאצלהם העניין של נצח חזק, הוא חייב בסוף להגיד את המילה האחרונה. הוא אומר לעצמו, אני עכשיו רוצה לשים, אני שם לב שאני חוזר על עצמי בהתנהגות הזו, והיא לא טובה, ואני אומר לעצמי שהיא לא טובה. פעם הבאה אני בכוונה, גם יהיה לי מה להגיד, ויהיה לי מה להגיד, לא גם אם יהיה לי. יהיה לי מה להגיד, כי זה הטבע, זה הדבר שמגולה אצלי, שכל הזמן אני רוצה להיות זה שאומר את המילה האחרונה, ואני מבין שזה לא טוב, בפעם הבאה אני אנצח את הדבר הזה. צריך להבין שהנצח הוא כאילו בא, הוא אומר, אני יותר חזק מכל דבר אחר בעולם. זה המקום של הנצח. הנצח זה לא מידה של היגיון. אנחנו נגיד עוד דבר אחד מזה לסיים. הנצח זה מידה של עזות. יש מושג של גבורה, ויש מושג של אומץ. אומץ זה שונה מגבורה. גבורה זה אדם שיש לו כוח אמיתי. כתוב על האריה שהוא גיבור. האריה יש לו כוח. כשהאריה מישהו בא ותוקף אותו, אז הוא עושה לעצמו חשבון, האם אני יכול לנצח או לא יכול לנצח. מי שיש לו עזות, הוא לא חושב אם הוא יכול לנצח או לא. הוא פשוט קם ונלחם. למה? כי יש לו אומץ. אומץ זה לא גבורה, זה שני מהלכים שונים לגמרי. יכול להיות שהוא לא יודע בכלל אם הוא ינצח או לא. אבל יש לו אומץ להיכנס למקום הזה. איך תצא מכאן? אני לא יודע. יש לי אומץ אבל להיכנס. ברגע שיש את האומץ הזה, אז המהלכים באים ממקום אחר. מאיפה בא האומץ? מתוך הביטחון הפנימי האמיתי. אז יש נקודה כזאת שאני יודע שאיפה שאני לא אזרק אני אצליח לצאת מזה. והוא דיבר מקודם על הצבא, בסיירות מובחרות, עושים להם כאלה ניסיונות, זורקים אותם בכל מיני מקומות, תחזרו. איך, מה נוכל? אם אין לאדם את הביטחון הזה, הוא לא מצליח לעבור את התהליך הזה. את אותו גיבוש, את אותו מבחני קבלה. וזה חלק ממבחני הקבלה שלהם. האם יש לך את האומץ הזה או לא? עכשיו זה בעניינים פיזיים.
יש עניינים נפשיים. יש בני אדם, למשל, מפחדים לחשוב על המוות. אין להם אומץ לחשוב על המוות. למה? כשהם חושבים על המוות, נכנסים לדיכאון. האם יש לי אומץ להיכנס פנימה לתוך הנפש שלי, או שאין לי אומץ? זה דברים שאדם צריך להתבונן בתוך עצמו. וזה המידה של הנצח, ולכן היא כל כך חשובה. זה, מה שדיברנו היום זה עוד באמת, זה עוד לא אפילו קצת מתוך הדבר הזה. אבל באמת כמה שלא נדבר לא יעזור. כמה שנשתוק בתוך הדבר הזה, ואדם עם עצמו יגלה את המידה הזאת מתוך עצמו, זה המידה האמיתית. כן. כי אמרה על שקט, אז היא התחילה לדבר בשקט. תדברי בקול, בקול. אנחנו לא תמיד, אני אומר עוד פעם, המהלכים האלה הם קשים. זה נקודה שלא באנו לבקש פה עכשיו משהו קטן, ניצחון זמני. אם היינו רוצים ניצחון זמני, אז היינו אומרים דברים פשוטים, תדבר בשקט, תהיה יותר רגוע, תגיד מראש, זה הבן שלי, אני אוהב אותו, לא רוצה לריב איתו וכן הלאה. וזה הדברים שירגיעו אותך, ויהיה לך ניצחון זמני. אבל אנחנו לא רוצים את זה, אנחנו רוצים את זה, אנחנו רוצים יותר מזה. אנחנו רוצים ניצחון אמיתי. אני צריך לראות מה נקודת האמת שיש בו. יש כבר משהו אמיתי. איך דיברנו שבוע שעבר? אמרנו, בן אדם אומר לי משהו. מה, הוא רוצה שיהיה לי רע? הוא רוצה להגיד לי, יש משהו טוב במה שהוא אומר. זה הנקודה הראשונה. עכשיו, שבוע שעבר דיברנו, יש בו משהו אמיתי במה שהוא אומר. עכשיו אנחנו רואים יותר מזה. יש משהו נצחי במה שהוא אומר. לא סתם אמיתי. זה אמת נצחית במה שהוא אומר. יש משהו נצחי בתוך הדבר הזה שעומד מולי. זה לא דבר שיפסק מעולם, אפילו אם אני אצליח. אז ושלום, כן, אבל נצליח לשחוט אותו. עדיין הנקודה הזאת תעמוד בעולם, כן? היא לא תיפסק. יש ילדים בבית שיש להם, למשל, נגיד, לפעמים ההורים לא כל כך מסודרים. יש ילד מסודר. הילד הזה מציק להורים שלו, משגע אותם. תעשי הפוך, זה לא משנה. תעשי הפוך, זה יהיה אותו דבר. מה עושה אותו ילד מסודר? הוא צריך, נגיד, צריכים להביא לו איזשהו משהו מהקופת חולים, הוא מתקשר 4 פעמים בתוך הבית ספר להורים שלו, אל תשכחו הם להביא לי את הדבר הזה, אל תשכחו להביא את הדבר הזה. לא בגלל שהם לא הורים טובים, הם הורים טובים, הם משתתלים בהרבה דברים אחרים לעשות טוב. בעניין הזה של הסדר, הם לא כך מסודרים. הוא מזכיר להם כל פעם. עכשיו, מה קורה? באופן רגיל, איזה ילד נודניק, מנסים להגיד לו, תפסיק להתקשר, עוד פעם אחת שתתקשר, אני לא אביא לך כלום. זה מה שאנחנו עושים להם. במקום לבוא עכשיו להבין, זה עניין נצחי. יש אצלו עניין נצחי של סדר. כרגע זה מגולה רק כסדר, בהמשך החיים זה עוד יתפתח לנקודה עוד יותר פנימית. שתבוא ותתגלה אצלו, שלא יכולה להתגלות בתוך פיזור. יש דברים שלא יכולים להתגלות בתוך מידה של פיזור, יכולים להתגלות רק בתוך סדר, וגם סדר נפשי, לא רק סדר מבחוץ. והנקודה הזאת תלך ותתבהר אצלו לאט לאט בחיים, ואם אני עכשיו בא והורס לו את הנקודה, אני יודע שאני כופה את עצמי עליו, ומשתלט עליו, ומנצח אותו, אז אני מנצח אותו ניצחון זמני, אבל מה יקרה אחר כך? יגיע לגיל יותר חזק, יהיה לו קשה איתי, יעלה ממני, והנקודה הזאת תלך ותתפתח, כי אי אפשר לעצור אותה. וזה מה שקורה. ואנחנו צריכים להבין ולהכיל את הדברים, להבין שכל בן אדם ובן אדם שעומד מולי, יש בו נקודת נצח. עכשיו רק אני אגיד עוד דבר אחד, שאני בא להתמודד מול דברים, אני לא חייב להתמודד עם כל דבר. אני לא חייב עכשיו להיות זה שבא עכשיו להעיר לכולם את נקודת הנצח שלהם. יש דברים קשה לי איתם. זה בסדר גמור, לוקח צעד, אומר, אנחנו שמים לבושים עלינו, יש לבוש שנקרא נעליים ויש לבוש שנקרא בגדים. כל אחד זה נותן לנו הגנה מסוימת. הבגדים נותנים לנו הגנה מפני דברים שאנחנו רוצים להיות מחוברים איתם. הנעליים נותנים לנו הגנה מפני דברים שאני לא רוצה להתחבר אליהם. לא רוצה להתחבר, אני שם נעל על הדבר הזה, זה הדבר שאני לא רוצה להתחבר איתו, לא בגלל שהוא לא בסדר, לא בגלל שהוא לא טוב, לי קשה איתו, קשה לי עם המציאות הזאת, אני טיפה לוקח בעדינות, צעד טיפה אחורה, לא נכנס איתו לעימותים, לא רוצה לנצח אותו ולא רוצה להיות מנצח, אני לא רוצה איתו שום דבר, אני רוצה
ללכת צעד אחורה. לא רוצה להגיע איתו למידת הנצח. וזה בסדר, וצריך לפעול ככה לפעמים בחיים, והרבה פעמים זה המידה שעוזרת אחר כך לשני הצדדים, לבוא ולהתחבר. זה מושג של תיקון מצד האחוריים, זה לא תיקון אמיתי, אבל זה תיקון של האחוריים, זה תיקון שאני בעצם בא ואומר, הדבר הזה לא נמצא. ברמה מסוימת כזאת או אחרת. ויש תיקון שנקרא תיקון של פנים, שאני רואה שהדבר הזה נמצא, אני רואה שיש לי התמודדות איתו, ואני בא לחבר את הדברים. זה התיקון האמיתי. לפעמים אני לא מספיק חזק כדי לעשות את זה, וזה בסדר. ואני לוקח צעד אחורה, אומר לעצמי, אני עם הדבר הזה יורד ממנו. לכן צריכים להיות חכמים, צריכים להיות זהירים עם המידה הזאת. אבל זה המידה החזקה ביותר בתוך נפש האדם. אנחנו נראה עוד מידות בשבועות הבאים, אבל זאת, המידה הזאת של הנצח, היא מידה ממש גורלית. כי היא זאת שמשנה לאדם את כל המהלכים בחיים שלו. האם האדם בטוח בעצמו, בטוח בחסד שלו, בטוח ברחמים שלו, בטוח בגבורה שלו, שהוא לא בטוח. אדם שלא בטוח בעצמו, כל המעלות שיהיו בו לא יעזרו שום דבר. על הביטחון סובב הכל. אדם יכול להיות, לפעמים אנחנו רואים אנשים כישרוניים בצורה פלאית, אבל אין להם ביטחון. אין להם ביטחון, והחוסר ביטחון הזה שלהם גורם להם להירקב במקום שלהם. ממש ככה. איך עוזרים? על זה שמגלים להם את אותה מידת נצח. נכון. בטח שאפשר, צריך, לא רק אפשר. אז בעזרת השם שנזכה שהמידה הזאת תתעורר בתוכנו באמת, ונצליח איתה. כן. למה חיכית עד הסוף? כן. כן. אז העשייה היא שאנחנו באים להתמודדות של ניצחון. אני רוצה לנצח. הנקודה יותר פנימית, שאני רוצה שזה יהיה ניצחון נצחי, לא ניצחון זמני. ואיך אני מגיע לניצחון נצחי? אז זה שאני מתאחד איתו, ולא כובש אותו. זה המהלך. זה כל פעם יש 3 רובדים שחוזרים על עצמם. כי תמיד התיקונים הולכים בג' קווים. איך? היא מידת הנצח שנמצאת אצלו. כי יש אצלו משהו נצחי. טוב, שיהיה בהצלחה. עם הבן אדם, עם הנצחיות שיש בו. בחסד, אני רוצה להתייחד איתו, אפילו אם אני לא אגלה אצלו כלום. אפילו אם יהיה לא נצחי, אני רוצה להתייחד איתו. כי החסד הוא רוצה, חסד הוא שתלטן. הוא נשמע מידה נחמנה, אבל הוא מאוד שולט בעולם. בכולם יש אחדות. נכון? נכון. וגם עיקרון הנצח צריך לפעול בכל אחד, וגם עיקרון החסד צריך לפעול בכל אחד. לכן בספירת העומר אנחנו סופרים 49 יום, ולא רק 7 ימים. כי כל ספירה כלולה מכל השבע האחרות. וצריכים לרדת לכל הפרטים האלה, אבל זה ארוך מדי. לפעמים מרוב פרטים כבר לא מוצאים את התמונה. אז נותנים הגדרות כלליות, בתוך זה האדם צריך לחפש את עצמו. טוב, שיהיה בהצלחה.